סביבת העבודה המודרנית חושפת את העובד לסיכונים ומפגעים בטיחותיים רבים. אחד האמצעים החשובים להתראה ולהעברת מידע לשם הגברת הבטיחות הינו שימוש בשלטים ותוויות. שלט ותווית טובים צריכים למלא מספר עקרונות על מנת שהעברת המידע תהיה יעילה. נראות ומובחנות, מובנות, סיווג מידע ורמת סיכון, אינפורמציה מנחה, אחידות ועקביות. במסגרת פרויקט שנערך במרכז המחקר לבטיחות בעבודה והנדסת אנוש בטכניון, בוצע עיצוב של תוויות לחומרים מסוכנים. קיימים חומרים מסוכנים רבים הנמצאים בהישג ידו של כל אדם ללא אפשרות פיקוח על השימוש הנעשה בהם. בהיעדר מנגנוני הדרכה וליווי להסבר והטמעה של אופן השימוש הנכון בחומרים אלו, נותרה תווית האזהרה כסוכן התקשורת היחיד הבא במגע עם המשתמש. תפקיד התווית הוא להורות למשתמש כיצד לנהוג בחומר ולהתריע על סיכונים הכרוכים בשימוש בו. ויתרה מכך, על התווית להניע את המשתמש להיענות להוראות המצורפות. במסגרת הפרויקט הצבנו תוויות חליפיות לתוויות חומרי הדברה קיימות. העיצוב החדש התבסס על המלצות עיצוביות מתחום המחקר של תוויות אזהרה, יחד עם העקרונות שהוצגו קודם לכן. בעיצוב החדש ניתן לראות כי יצרנו נראות ומובחנות באמצעות שימוש בקונטרסט גבוה יותר משהיה נהוג בתוויות הישנות. בנוסף, השתמשנו בצבעים, מרווחים, מיקום מרכזי והדגשה של מידע באופן שלא היה נהוג בתוויות הקיימות. הגברת מובנות בוצעה על ידי שימוש במשפטים קצרים וברורים ושימוש בסמלים, תוך מתן הסברים מפורשים. לדוגמה, מעבר להוראות השימוש של אמצעי מיגון, הוספנו הסבר מפורש מהי סכנת הפגיעה האפשרית. סיווג מידע ורמת סיכון בוצעו על ידי שימוש בצבע אדום המשדר סכנה. זאת לעומת התוויות הישנות, בהן מידת הסיכון של התכשיר אינה ברורה מעיצובו, ואף נוגדת את הנהוג כמו שימוש בצבע ירוק לחומר מסוכן. בנוסף, שילבנו אינפורמציה מנחה הכוללת, מעבר למידע על מהות הסכנה והפגיעה האפשרית, גם הנחיה ברורה להתנהגות בטוחה לצורך הימנעות מהסכנה והפגיעה האפשריות. לבסוף, על פי העקרונות שציינתי, יצרנו פורמט אחיד של תוויות לחומרי הדברה שונים, מה שמקל על המשתמשים למצוא את המידע הרלוונטי בחומרים שונים. זאת לעומת מגוון רחב מאוד של עיצובים בתוויות הישנות. לצורך בחינת יעילות התוויות החדשות בוצע ניסוי בו נמדדו זמני החיפוש של מידע בתוויות הקיימות אל מול העיצוב החדש. הנבדקים נתבקשו להעריך בנוסף את תפיסת מידת הסיכון בשימוש בחומר ואת המידה שבה התווית השפיעה על המוכנות שלהם להיענות להוראות הבטיחות. תוצאות הניסוי הראו כי זמני החיפוש של מידע היו קצרים יותר עבור התוויות החדשות והראו שיפור של יותר מ-100%. נמצא גם כי נבדקים שנחשפו לתוויות בעיצוב הישן ביצעו פי 5 יותר טעויות בחילוץ מידע. בנוסף, בעיצוב החדש הנבדקים תפסו את התכשירים כמסוכנים יותר והראו באופן מובהק נטייה גבוהה יותר להיענות להנחיות הבטיחות הרשומות. תוצאותיו של מחקר זה אומצו בידי משרד החקלאות והובילו לקביעת הנחיות חדשות לעיצוב תוויות לחומרים מסוכנים. עקרונות העיצוב שהוצגו באו לידי ביטוי בפרויקט נוסף אשר במסגרתו בוצע עיצוב שלטי בטיחות במכבסה תעשייתית המספקת שירותי כביסה וסטריליזציה למרבית בתי החולים והמרפאות בארץ. המניע העיקרי לקיום פרויקט של שילוט בטיחותי הוא בכך שאמנם קיימות הנחיות כלליות, אבל ההנחיות האלה אינן מפורטות מספיק ואינן מוגדרות וגורמים לחוסר אחידות, שמאפשר למשל ליצרני שלטים ליצור מגוון רחב של שלטים לאותו נושא, לרעש או לחומר מסוכן, ועדיין לעמוד בתקנות. הדבר הזה גורם לעמימות אצל ממוני בטיחות ומנהלי מפעלים באופן ובדרך שצריך להשתמש בשילוט הזה. ובשורה התחתונה, חוסר האחידות מגביר את הבלבול אצל העובדים ומוריד את האפקטיביות של השלט המושם. במסגרת הפרויקט הצבנו את השלטים בהתאם לעקרונות שהצגנו קודם לכן. לדוגמה, בשלט המורה על סכנת התאפסות ידיים במסוע, ניתן לראות כי השגנו משיכת קשב, נראות ומובחנות על ידי שימוש במסגור, שימוש בקונטרסטים גבוהים וחלוקה לאזורי תוכן שמחולקים גם מבחינת העיצוב שלהם וגם מבחינת המידע שמועבר בהם. השגנו הבנה על ידי שימוש במשפטים קצרים וברורים, ועם זאת מפורשים, בניגוד לשילוט הישן שבו המידע היה כללי ועמום. בשילוט החדש עשינו שימוש רב בסמלים להעברת המידע, וזאת על מנת לפתור את הבעיה של אוכלוסיית עובדים שמורכבת ברובה מעולים חדשים. סיווג המידע בשלט אפשר לראות שהוא נעשה בצבע אדום, וזאת על מנת להעביר מידע שקשור בסכנה ואיסור. בנוסף, ניתן לראות כי השלט מכיל הוראת התנהגות בטוחה, לצד מהות הסכנה, והתוצאה עלולה להיגרם מהתנהגות לא בטוחה, מה שלא היה קיים בשלט הישן. בשלט זה, המשוייך לקבוצת שלטי אזהרה, ניתן לראות שהותאם צבע צהוב שתואם את המידע שמועבר.
ב-14 השלטים שהצבנו בפרויקט אפשר לראות שיש אחידות גרפית ותוכנית. עיקרון האחידות והעקביות בעיצוב היה חשוב על מנת שהעובדים יזהו ביתר קלות ומהירות את המידע הרלוונטי אודות הסיכונים ויפעלו באופן בטוח יותר. בנוסף לעיצוב השלטים, אנחנו בחנו גם את המיקום שלהם ואת גודלם בהתאם לעקרונות הנדסת אנוש. ראשית, חשוב שתוכן השלטים יותאם לסיכונים השונים בכל עמדה ומשימה. ושנית, חשוב שהשלטים ימוקמו קרוב לאזור הפעולה גם מבחינת המיקום וגם מבחינת זמן הפעולה. במפעל ניתן לראות שרבים מהשלטים מוקמו באזורים שהעובדים לא יכולים להבחין בהם בזמן שהם מבצעים את עבודתם. ואכן, לאחר שליווינו את ייצור השלטים ואת הצבתם במפעל, ישנה התאמה ספציפית למבנה העמדות ולמשימות העובדים, כך שקל להם יותר להבחין בשילוט בזמן עבודתם. לסיכום, בהתחשב בסביבות ואמצעי העבודה המודרניים עמוסי הגירויים, שימוש נכון באמצעי העברת המידע שהוצגו כאן, נראות ומובחנות, מובנות, סיווג מידע ורמת סיכון, אינפורמציה מנחה, אחידות ועקביות, יש בו בכדי להגביר את המובחנות של אזהרות אודות סיכונים ושל הוראות עבודה בטוחה, ולהגביר את היענות ההתנהגות הבטוחה של העובדים והמשתמשים באמצעי עבודה מסוכנים.